טובים משדרים אליכם בשידור חי מבית ציוני אמריקה. שלום, שמי יובל אלעם ואני שמח לראות אתכם. השיחה הזאת שאנחנו עושים היום תעסוק בקשר שבין הורים והילדים שלהם בכל הנוגע לגיוס לצבא, ובפרט בנושא של יחידות מובחרות ויחידות קרביות. אני מומחה בתחום ההכנה לצה"ל ועוסק בנושא למעלה מ-26 שנה, שברקע הצבאי שלי שירתי ביחידת החילוץ של חיל האוויר, 669. אז מה אנחנו נדבר היום? קודם כל אני אציג את הנושא של הגיבושים, המיון ליחידות המיוחדות, ואני אדבר בעיקר על הקשר שלכם, ההורים, עם הילדים, עצות מתוך הניסיון שלי, ניסיון כפי שאמרתי של 26 שנה, עם 6,000 בוגרים, כ-2,000 מהם הגיעו ליחידות מובחרות. אני רוצה קודם כל לפתוח ולומר, לנסות לתת איזה רקע לגבי עולם הילדים. בני נוער בגיל 17-18 שמתחילים להסתכל לכיוון השירות הצבאי, חלק מהם שואפים להגיע ליחידות מובחרות, ופה יש איזושהי סתירה בין הרצון של ההורים לרצון של הילדים. באופן טבעי, אתם ההורים רוצים שהילדים שלכם יישמרו מכל משמר, וזה טבעי לחלוטין. מצד שני, אתם גם רוצים בהצלחתם. ממחקרים שעשיתי ואחרים עולה שבעצם המקור המשמעותי ביותר למוטיבציה של הילד זה הבית. כך שילד שגדל בבית בסביבה שיש חיבור למדינה, אכפתיות, רצון לתרום, סופג את זה ואחר כך מגיע לגיל 17-18 ומתעל את זה לטובת החלומות שלו. מה שמעניין זה שבעצם בני הנוער רובם לא יודעים על היחידות המובחרות, לא יודעים יותר מדי, אבל זה עדיין חלום והם מאוד מאוד רוצים להגשים את עצמם. ההורים בגיל הזה, אתם רוצים בעיקר שהילד יצליח בלימודים, ולפעמים יש התנגשויות בנושא הזה. דרך אגב, הרצון של הילדים משתנה גם בגילאים האלה מתקופה לתקופה, כלומר, תוך חודש הילד רוצה להגיע למקום מסוים ומחליט פתאום לפתע לשנות את דעתו ומגיע למקום אחר משום שהוא שמע לוחם מאיזושהי יחידה והוא מושפע ממנה. לגבי ההתייחסות והמטרה שלכם ההורים, אז אין ספק שממרום גילכם, ממרום גילנו, אנחנו מסתכלים על הדברים בצורה אחרת באופן טבעית. אין ספק שמגיל 40-50 ואילך מסתכלים על הדברים ורואים את הצבא בפרספקטיבה אחרת. אני תמיד אומר שהמזל של המדינה זה שאנחנו מתגייסים בגיל 17-18 ואז אנחנו חושבים כמו בני 18. אבל החוכמה היא להבין את הילדים ולהיות איתם. כשאני מדבר על סדרי עדיפויות, אני אומר שאם אתם כהורים תלכו נגד הילדים, זה קודם כל לא בהכרח יעזור, אבל מעבר זה ייצור מתיחות רבה, ואני רוצה לתת לכם פה כמה כלים, כמה דברים שמאוד יעזרו. דבר ראשון לגבי המטרות ובהקשר של הלימודים, רגע לפני שאני אגע ויסביר מה זה בעצם גיבוש, מה זה מיון ליחידות המובחרות. כשאתם מציבים מטרה לילד, תזכרו שהילד חייב לקבל את זה. עוד מעט אנחנו נראה סרטון שבו אני מדגים איך אפשר לשפר את היכולות באופן משמעותי, אבל רק בתנאי שאותו ילד מוכן לקבל על עצמו את אותה מטרה. כלומר, אם אני כהורה יבוא לילד שלי ויגיד לו, אתה חייב להצליח בתעודת הבגרות שלך, אבל הילד לא מקבל את זה, זאת בעיה. הוא מבין את זה בראש, אבל כשהוא צריך לבוא ולעבוד קשה בשביל זה, הוא כבר לא מעוניין, אז זאת בעיה. ואני אומר, צריך, התפקיד שלנו זה באמת לבוא ולהסביר לילדים, אבל גם לדעת להרפות כשצריך. כי מעל הכל אנחנו צריכים לשים סדרי עדיפויות, מה חשוב לנו באמת. ולדעתי, מעל הכל חשובה מערכת יחסים תקינה בין הורים לילדים. אני מכיר סיפורים של בוגרים שלי שסיפרו לי ברבות השנים, שלא הזמינו את ההורים שלהם לחתונה שלהם, בגלל נתק שהתחיל בגיל ההתבגרות. וכמובן שאנחנו מסתכלים בפרספקטיבה על החיים, מה יותר חשוב, עם כל הכבוד לתעודת הבגרות, חשוב שנזכור שהתעודה הזאת היא רק אמצעי. ואם ניקח לדוגמה שלושה סיפורי הצלחה, כמו סטיב ג'ובס, כמו ביל גייטס, כמו מרק צוקרברג, לזכור, שלושתם אינם בעלי תואר אקדמי, הצליחו לא רע בחיים. אנחנו די באובססיה לגבי הלימודים והציונים, כאילו שזו חזות הכל. אני רוצה גם בהקשר הזה עוד סיפור קצר על בוגר שלי שכשל בלימודי המתמטיקה, המורה שלו אמרה, ממך לא יצא שום דבר, ואותו בוגר
באמת לא הצליח במתמטיקה בתיכון, והכניס לעצמו לראש שהוא באמת לא טוב. אבל מה? אחרי הצבא, כמה שנים אחרי, הוא החליט שהוא רוצה להיות רופא. ואז הוא ידע שאם הוא מחליט משהו, הוא עושה אותו. ואז הוא התחיל ללמוד מתמטיקה והשלמה אחרי התיכון, אחרי הצבא. ופתאום הוא בא אליו ואמר לי, תשמע, יובל, לא ידעתי שאני טוב במתמטיקה. ופתאום הוא הוציא 95 במתמטיקה 5 יחידות. אחר כך הוא התקבל ללימודי רפואה, היום הוא כבר רופא מומחה. אני מספר את זה כי לפעמים בתחילת הדרך אנחנו דואגים, והמילה דואגים והורות כמעט הולכת יחד, לא תמיד, אבל אצל הרבה הורים, ההורים מודאגים. עכשיו הוא צריך לשיר את השורה הריקה, ממה? מהלימודים, מאיפה שהוא עושה ומה שהוא עושה, לאן הוא הולך. כל דבר אנחנו מודאגים, אז קצת להרגיע ולשים סדרי עדיפויות, כי הרבה פעמים ברוב המקרים הדברים מסתדרים, ואנחנו צריכים לזכור מהם סדרי העדיפויות שלנו. אז כשאנחנו מתייחסים לנושא של הצבא, חשוב לי קודם כל לתת כמה מילים, מה זה בעצם יחידות מובחרות, מה זה גיבושים. הילד בהגיעו לצבא, במידה והוא מחליט להיות במסלול קרבי, יש לו כל מיני אפשרויות. אלה מהם שרוצים להגיע ליחידות מובחרות, נדרשים לעבור מיונים. אני ככה תמיד מספר שהמיון הראשון בתולדות עם ישראל היה בספר שופטים, כשגדעון היה צריך לבחור את 300 האנשים שאיתם הוא ילחם. מה הוא עשה? לקח את עם ישראל למסע בגלבוע, בערים, ולאחר מכן האנשים הגיעו עייפים וגמורים אל המעיין, הם חשבו שתם המבחן. דרך אגב, גם הרבה בני נוער וגם הורים חושבים שהחלק הפיזי הוא הדבר היחיד שקובע באם נצליח לעבור גיבוש או לא. אבל בסופו של דבר גדעון בא והסתכל ממעבד שליטה, מתנפל על המים, ומי מפגין שליטה עצמית קורע ברך ושולט בעצמו. בעצם זו תמצית הרעיון, זה תמצית הרעיון של מי שרוצה להגיע ליחידה מובחרת. מה שנדרש קודם כל זה שליטה עצמית, זה היכולת להתנהג בצורה הנכונה במצבי לחץ ומצבים שקשים לך, פיזית ונפשית. וזה בדיוק מה שהילדים שלכם יעברו כשהם יגיעו לגיבושים. קודם כל, יבחנו אותם איך הם עם עצמם, אבל יבחנו אותם לא פחות מזה איך הם עם אחרים. ותשימו לב בעצם שילד שגדל במערכת החינוך הרגילה, עד כיתה י"ב, בעצם נדרש רק ליכולות אישיות. מי זה התלמיד המצפן? זה שעוזר לאחרים? לא. זה שיושב כל הזמן, משנן את החומר, ובבחינה מוציא 90 או 100. ואז אתה מגיע לצבא, ופתאום מתברר לך שבכדי להצליח, אתה צריך לשתף פעולה, אתה צריך לעזור, אתה צריך לתמוך באנשים אחרים. לכן חשוב להבין קודם כל שמעבר לצד הגופני שהוא חשוב, יש פה צדדים נוספים ובגיבוש ליחידות מובחרות רוצים לראות האם אתה יכול להוציא עם עצמך את המרב, ואת המרב דרך אגב זה לא 100, כי בעצם אם בבית ספר אתה מוציא 100, ציון 100, והלך לך בקלות, בגיבושים, אם אתה מראה שאתה לא יודע להתאמץ, לא יקבלו אותך. גם אם הנתונים שלך, הכושר שלך הוא גבוה, אבל אתה לא תראה שאתה יודע להשקיע ולתת הנשמה, לא יבחרו אותך. זה בתמצית. עכשיו, מה זאת אומרת, מה אלה היחידות המובחרות? בעצם היחידות המובחרות הן היחידות שצהל מטיל עליהן את המשימות המיוחדות, המורכבות, את אלה שהחיילות, הגדודים, הרגילים, זה קצת גדול עליהן, אלה משימות מורכבות. ולכן היחידות האלה בוחרות בפינצטה אנשים ברמה גבוהה, חשוב לומר שמתאימים לאופי של אותה יחידה, כי אם מישהו לא יתקבל לקורס טייס, או לא שרד שמה, זה לא אומר שהוא לא מתאים להיות בשייטת 13 למשל. ויש לא מעט לוחמים בשייטת 13 שהתחילו את דרכם בקורס טייס. ככה שמה שחשוב זה גם התכונות המתאימות בנושא. כשאתם רואים את הילד שלכם, ופה התפקיד שלנו כהורים מאוד חשוב, זה לשים לב, קודם כל לחזק אותו, אבל מעל הכל גם לשים לב שהוא באמת נמצא במקום הראוי. לא, מה הכוונה המקום הראוי? אם הילד שלכם אומר לכם שנורא חשוב לו להצליח והוא נורא רוצה, אבל אתם רואים שהוא לא בדיוק משקיע בעניין, אנחנו צריכים לכוון אותם. אתם צריכים לכוון אותם. מה הכוונה? לבוא ולומר לו, תשמע, אם אתה רוצה להצליח, זה יופי, אבל בשביל זה צריך לעבוד. בשביל זאת דרושה מחויבות. דרושה השקעה, וההשקעה זה לא בפעם אחת או פעמיים, זה לא אורך זמן. תשימו לב גם שדרך ההכנה וההשתתפות במיונים האלה, הילדים יכולים ללמוד ערכים מאוד מאוד חשובים לחיים.
שבכדי להצליח אתה צריך להשקיע לאור זמן, שנדרש כוח רצון, שאתה נדרש לכל מיני יכולות, שלפעמים הילדים בבואם ללמוד לא מפגינים את זה, לא בגלל שהם לא יודעים, אלא משום שזה לא מספיק חשוב להם. אם אתם באים ואומרים לילד, חשוב מאוד שתצליח באנגלית, אבל הילד לא רוצה. זה לא יעזור כמה תאמרו לו, גם אם הוא מבין, כל עוד הוא לא ירצה, זה לא יעזור. למה הדבר דומה? אם הילד יבוא עכשיו ויגיד לך, אמא, את צריכה להוריד במשקל 5 קילו, ואת מבינה את זה. אבל את לא באמת תרצי, אז את לא תיכנסי לדיאטה, את לא תתחיל לעשות פעילות גופנית, וזה לא יגיע. המוטיבציה חייבת להיות פנימית, פנימית ומקובלת על המבצע. אז אנחנו כהורים יכולים לעזור לילדים, לתמוך בהם, לשים להם מראה, לא לומר לו כל הזמן אתה נפלא ואתה טוב, גם אם הוא לא כזה. אבל בעיקר לעזור להם בכיוון שלהם וללכת איתם בדברים שהם רוצים, כמובן אם הם דברים חיוביים, משום שללכת נגד הילד, כפי שאמרתי מקודם, לא יעזור, לא ילך. אני רוצה לתת דוגמה, לפעמים קורה מקרים, אנחנו נמצאים בשבוע של גיבושים, בדיוק ברגעים האלה מתקבלות הכרעות של מי יתקבל לאן, לאיזו יחידה. ולפעמים ילדים לא מצליחים בגלל בעיות רפואיות, הם נדחים לגיבוש אחרי זה, כל מיני סיבות. המבחן האמיתי, לפעמים כשאתמול הייתה לי שיחה עם אחד הילדים, שאמר לי, תשמע, דחו לי את הגיבוש לאוקטובר. אמר לו, אוקיי, ו? והוא אמר לי, נראה לי שאני אוותר. הוא היה בגיבוש שייטת והרגיש לו טוב, אז אמרו לו לעצור. אז אמרתי לו, אז אתה מתכוון ללכת לגיבוש שייטת באוקטובר? הוא אומר, לא, אני לא חושב, זה רחוק לי מדי. וזה נהדר מבחינה מסוימת, למה? כי המבחן האמיתי זה עד כמה אתה רוצה. אני אתן דוגמה את טל, שבוגר שלי, שהוא היום כבר בן אדם מבוגר, והוא אמר לי, יובל, אני מאוד רוצה להגיע לקורס טייס. ובבחינה האחרונה, בבדיקה האחרונה, התברר שיש לו איזושהי בעיה קטנה בלב. ואמרו לו, תשמע, אתה תוכל להיות בצבא בתפקיד קרבי, אבל לקורס טייס זה לא מתאים. והוא מאוד רצה, אז הוא עשה ניתוח לב לתיקון הבעיה הקטנה שלו, ובעקבות הניתוח נדרש לדחות את הגיבוש בשנה. זאת מוטיבציה אמיתית. דרך אגב, הוא עשה את הגיבוש, התקבל, ואחרי 9 חודשים בקורס טייס הוא דח. אז יש כאלה שיגיד, נו, אז בשביל מה זה היה שווה? משום שמי שרוצה להגשים את החלום שלו, צריך לומר לעצמו שהוא ניסה, צריך לדעת שהוא עשה כל מה שאפשר. והוא הוכיח לעצמו שהוא מוכן להשקיע למען מטרה חשובה. אסור להסתכל רק על מבחן התוצאה. כי אם הדרך היא דרך שבה אתה למדת על עצמך דברים, אתה הוכחת על עצמך דברים, אז זה לא פחות חשוב מהתוצאה הסופית. לגבי הגיבושים והמיונים יש הרבה מאוד יחידות מובחרות, ככה שההיצע רחב, והילדים בעצם צריכים לבחור את הכיוון שלהם. מבחינת הצבא, הצבא קודם כל בא ואומר שהכי חשוב לו שהאנשים המתאימים ימונו לקורס טייס. ולכן כל מי שמתאים מבחינת הנתונים עובר את המיונים של קורס טייס במטרה לעבור. חשוב לציין שלא מעט חבר'ה בכלל לא רוצים להגיע לקורס טייס, אבל הם מחויבים לעשות את המיונים. ויש לא מעט דוגמאות, אחד מהם גיא, בוגר שלי, שהיום בן 42, שעשה את המיונים ובכלל לא רצה להגיע לקורס טייס. ורגע לפני הגיוס עדיין פינטז על 669. ואמרתי לו, תשמע, לא נורא, תנסה ותראה. וגיא בסופו של דבר סיים קורס טייס, והוא היום, הוא שימש מפקד טייסת F-16, והיום הוא בתפקיד בכיר וגם טס במילואים בחיל האוויר. אני אומר את זה משום שלפעמים מה שנראה לך ההתחלה במצב מסוים, אתה לאורך הדרך משנה את הדעות שלך. אז קודם כל יש את המיון הראשוני של קורס טייס. במקביל מי שמתאים מקבל זימון לימי סיירות, שזה המיון הראשוני ליחידות העילית, סיירת מטכ"ל, שייטת 13, שלדג ו-669. דרך אותן יחידות אפשר להגיע לעוד יחידות, אבל אלה 4 יחידות העילית של צה"ל. מי שלא מצליח או לא מקבל זימון יכול להתמיין לאחר מכן, המיון נעשה במהלך כיתה י"ב בשלב הראשוני, אבל בעיקר עם הגיוס, כלומר, אם ילד רוצה להגיע למשל לסיירת צנחנים או לסיירת גולני, הוא רושם במנילה שהוא מקבל במהלך כיתה י"ב את הבקשה שלו, ועם הגיוס הוא עושה את המיון לאותם סיירות. חשוב לציין של הצנחנים, המיון נעשה גם במהלך כיתה י"ב. ופה חשוב לומר, ההכנה היא קריטית. מי שרוצה להצליח חייב להכין את עצמו, וספציפית, בדיוק הבוקר דיברתי עם חבר,
שקרוב משפחה שלו עם כושר גופני נהדר, ועזב באמצע גיבוש לסיירת מטכ"ל. שאלתי אותו למה, ודיברנו על זה, ומתברר שהוא בכלל לא הכין את עצמו ספציפית לקראת מה שמחכה לו בגיבוש. ומנטלית הוא הגיע משנת שירות, ככה שהוא בכלל לא היה בראש הנכון. שני הדברים האלה הם קריטיים, ההכנה הספציפית מבחינה גופנית ומנטלית. אבל אני עכשיו מדבר אליכם, הורים שנמצאים, הילדים שלכם, ממש נמצאים בגיבוש, ואתם חרדים לשלומם, פתאום 3-4 ימים הילד לא בבית, למרות שזה כבר היה בעבר, טיול שנתי ונסיעות לחול, דברים כאלה, פתאום הוא בתוך תחת המסגרת של הצבא, וזה מדהים מה זה עושה, כמה זה משנה את הרגשות והתחושות, כי זה מקרב גם את הידיעה שהנה הוא אמור להתגייס, מה שמעלה לא מעט דאגות, זה לא מעט הורים. אני רוצה לדבר על הגיבושים בעצם ומה הם כוללים. מה בעצם עושים בגיבוש? בעצם בגיבושים לוקחים את הילדים ויוצרים להם תנאים כמה שיותר קשים במגבלות האפשר. הם לא ישנים בתנאים נוחים, הם מתאמנים לאורך כל היום, הם עומדים על הרגליים כל היום, הם נדרשים לעשות דברים שהם לא רגילים אליהם. והכל עם אוכל לא של בית, עם שינה שלא כמו בחדר שלך, הכל בתנאים אחרים. והמטרה בעצם לראות איך הוא יתפקד תחת לחץ. תחת לחץ פיזי, תחת לחץ נפשי. כשאני הדרכתי בגיבושים ב-669, זה היה מדהים לראות איך אחרי יממה, יממה אחת, פתאום בני נוער שהם, ראית אותם בתחילת הגיבוש, עם ביטחון עצמי ומרגישים נהדר, פתאום הם מלמלים ואומרים שטויות ולא שולטים בעצמם, מדהים, רק אחרי יממה. שאחרי מספר יממות כמובן אתה רואה, מקבל תמונה ראשונית של מי שמתאים ומי שלא. חשוב לזכור שזה מיון לא מדעי. יש כאלה שעוברים את הגיבוש ואחר כך מודחים במסלול משום שהם לא התאימו. ויש כאלה שהתאימו אבל לא נבחרו. כי או לא הלך להם או אותו מדריך שבדק אותם, ואף מדריך לא יכול להיות אובייקטיבי לחלוטין. אין מה לעשות. אותו מדריך או מדריכים שבדקו החליטו שהוא לא מתאים, וכתוצאה מזה הילד לא יתקבל. חשוב לזכור שאתה גם רוצה שכל ילד, ואתם כהורים, רוצים שילדים שלכם יהיו במקום שהם מתאימים להם, גם אם הם לא הכי יוקרתיים. ופה יש אמביוולנטיות כמובן לכם כהורים, משום שאתם רוצים שהילד יהיה בטוח. מצד שני, אני יכול לומר לכם שבטקסי סיום מסלול של קורס טייס, חובלים, שייטת, יחידות מובחרות אחרות, כשאתה רואה את ההורים, הלב רחב והגאווה אדירה. ככה שהדאגה מובנת, מצד שני חשוב שתזכרו שגם הסיפוק הוא אדיר בהקשר הזה. המקום שלכם כבית תומך הוא מקום קריטי. חשוב לי להדגיש את זה שוב ושוב. הבית צריך להיות ביתי ומבצרי, ומבצרי בעיקר בהקשר הרגשי. שיהיה גב, שהילד ידע שתומכים בו, שמחזיקים ממנו, שאתם כהורים יודעים שהילד שלכם הוא תותח. גם אם אתם רואים שהוא לא מושלם, אין ילד מושלם כמובן, אבל מבחינתכם אתם מעודדים אותו, מחזיקים ממנו. אני יכול לספר לכם אין ספור של דוגמאות על בוגרים שלי שלפני מיונים החלתי להם בהצלחה, אבל בתוך תוכי לא הייתי בטוח שהם יצליחו והם הפתיעו. אנחנו אף פעם לא יודעים איך הילד יתנהג בזמן אמת, וחלק מכם שרגיל לראות את הילד שהוא בבית לא עוזר ולא משקיע בלימודים, פתאום יופתע לראות דברים אחרים. אנחנו מיד נצא נראה סרטון, ואני רוצה שתשימו לב בסרטון הזה לדבר מאוד מעניין. אני עברתי סדנת פיתוח מנהיגות, אני עושה את זה בתנועות נוער ובחברות הייטק, ובתנועה הזאת החלטתי לקחת אחד הילדים, שאלתי אותו כמה מקסימום שלך בשכיבות צמיחה. הוא אמר לי ש-30. אמרתי, אוקיי, אני רוצה שתראו מה קורה לילד שמציב מטרה, ומה קורה כשהוא באמת רוצה לשפר את היכולת שלו. כי אם אותו ילד שבחרתי בו לא באמת היה רוצה, לא הייתי מצליח לעשות, אני לא קוסם. אבל אני כן יודע להוציא מאנשים את המירב, גם דברים שהם לא האמינו שהם מסוגלים, הסלוגן שלנו זה בוא לגלות את עצמך, משום שאם הילד רוצה באמת, ואם יש סביבה תומכת, זה א' ב' להצלחה. והילד שבתמונה, תראו מה קרה מילד שעושה 30 שכיבות צמיחה,
מה קרה כתוצאה מעידוד ומכך שהילד היה רתום למטרה, להציב מטרה חדשה גבוהה יותר. בבקשה. אין לו יכולת שלו. אז בדרך כלל לפני אימונים כי אנחנו מבילים אחד את השני. בסדר? בוא לשני. אוקיי, כמה אתה עושה משהו עם שירות שלך? עכשיו? כן. 30. אוקיי. אתה מוכן עכשיו לתת? יאללה, תורך, תגיד לך. אופי, 350. אוקיי? יש על הצד, קדימה. רגע, כולם מודדים אותו, שלוש שעות. טוב, טוב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
יכול להגיע להרבה מעבר למה, אבל אני אגיד לכם עוד דבר, אם איך הוא הצליח? תמיכה חברתית. גם, אבל גם משום שהוא נדלק. אז ראיתם את הסרטון וראיתם מה קורה לילד שהמטרה שלו הייתה 30 והוא כמעט שיפר ב-100% את היכולת שלו. מה קורה באמת כשילד רוצה, כשילד מודלק ויש סביבו, סביבה תומכת ומניעה אותו לכיוון הרעיון שלו. אני רוצה פה לתת דוגמה ולהסביר גם את הנושא של הצטיינות לעומת מצוינות, כי היחידות המובחרות דוגלות במצוינות. אבל אני הייתי יכול לתת לכם, לספר לכם שעה שלמה על הכישלונות שלי בגיבוש שאני עשיתי. במסע הראשון, קודם כל נתפסו לי כל השרירים, כי לא הגעתי מוכן, רצתי בלי סוף לפני הגיבוש. אבל אף אחד לא אמר לי שיש מסעות שאני צריך ללכת. ריצה והליכה זה שני דברים שונים לגמרי. אחר כך נתנו לי כל מיני משימות, משימות מים, שהייתי צריך פעם ראשונה לעשות פעולות, לפרק חגורת משקולות, בעומק 3 מטר בבריכה של מלאה מי גשמים אחורים. לא הצלחתי בזה. אבל בסופו של דבר חשוב לזכור שההצטיינות במשימה כזו או אחרת היא חשובה, אבל היא לא תקבע את הקו הכללי. ואם הקו הכללי שלכם, של הילד שלכם עם מצוינות, הוא צריך להבין שהדרך הזאת היא דרך שצריך באמת להיות מחויב אליה. ואנחנו כהורים, אתם כהורים, צריכים לדחוף את הילדים לעזור להם במטרה שהם בוחרים. אם הילד בחר להצטיין בתחום מסוים, בואו נתמוך בו. אבל נתמוך בו גם בכישלון, בכישלונות. ואני רוצה לתת דוגמה, ירון, אחד הבוגרים שלי, שמאוד רצה להגיע ל-669, התקבל, אבל אחרי שנה במסלול הוא הודח. זאת הייתה מכה מאוד קשה בשבילו. אחרי כמה הוא דח, ואז היה צריך גם להחליט מה הוא עושה, האם הוא ממשיך בכיוון הקרבי או לא. הייתה לו את האפשרות משום שהוא היה גם חובש. בסופו של דבר היום ירון הוא איש קבע והוא מפקד חטיבה, חטיבה מובחרת בצבא. והוא דוגמה למצוינות לאור זמן. וגם אם יש נפילות, אנחנו, למרות שזה קשה גם לנו, אבל אנחנו צריכים לתמוך בילד,
לעזור לו לקום על הרגליים, להציב מטרה חדשה. ואם יש לו משברים, זה טבעי לחלוטין. התפקיד שלנו זה לעזור לו. אני רוצה תכף נשים איזו הפסקה קצרה של שיר, ואני רוצה שבהפסקה הזאת תביאו כלי כתיבה, דף ועת, בכדי לרשום באיזשהו תרגיל מיוחד שאני רוצה לתת לכם כמה דברים, וכבר אני רוצה שתחשבו על השאלה הבאה. מה היתרונות של הילד שלכם? מה יש בילד שלכם שהוא מיוחד? אז אנחנו נשים עכשיו שיר, זה שיר גם שמתאים לנושא, ונחזור בעוד כמה דקות. אז ברוכים השבים, אנחנו תכף נראה סרטון וידאו מדהים שצולם באחד האימונים. דרך אגב, השיקופית שאתם רואים מאחוריי, מדובר על אימון, אחד האימונים המיוחדים שלנו שנקרא אימון ביצות, והחבר'ה שם מסתערים במהלך האימון, אימון חריג ויוצא דופן שנערך פעם בשנה. מעבר לזה, לגבי הבקשה שלי, אז אני מקווה שיש לכם עכשיו דף ועת, ואנחנו תכף נראה, נצפה בסרטון. אני רוצה לבקש מכם בקשה. תצפו בסרטון הזה ותדמיינו שאתם רואים את אחד הילדים שלכם. אני רוצה שתחשבו איזה דברים אפשר ללמוד מהילד שלכם או מהילדים שאתם עומדים לראות בסרטון. מה זה אומר עליהם מבחינת האופי, מבחינת היכולות, אם אתם הייתם צריכים במשך דקה לתת נאום על אותם ילדים.
שהם מסוגלים, שהם יכולים. אני רוצה לדעת מה אתם הייתם אומרים עליהם. אז אנחנו נצפה עכשיו בסרטון הזה, ואני מקווה שאתם מוכנים, אז קדימה. אז ראיתם את הילדים המדהימים האלה במסגרת אחד האימונים שלנו, והם עשו בוחן שנקרא בוחן 10 דקות, שצריך לעלות מקסימום עליות את הדיונה. עכשיו אני רוצה שתחשבו על הילדים האלה, והורים שמגיעים אליי ואומרים לי, הילד שלי לא משקיע, אין לו כוח רצון. מה ראינו בעצם? ילדים חרוצים, ילדים שמוכנים להשקיע, שיש להם מטרה מול העיניים. לכן כהורים, זה הדבר החשוב ביותר. הרי בסופו של דבר, אף ילד לא מתחיל בגיל 18 בישראל את דרכו בחיים ואת המוסד האקדמי שבו אם הוא רוצה ללמוד. כלומר, גם אם הציונים שלו לא מי יודע מה, לא קרה כלום. הציונים הם רק ציונים. אבל אם לילד יש ערכים ויש יכולות ותכונות אופי, כמו כוח רצון, יכולת להציב מטרה ולדבוק בה, אלה הדברים החשובים ביותר, שיקחו אותו להצלחה בכל תחום בחיים. וזה מה שחשוב לזכור. אם יש לילד את זה, ולא משנה באיזה תחום, אתם יכולים להיות רגועים. תהיו רגועים בכל מקרה. אבל אם ראיתם בצד אחד, במקרה של הלימודים, אם הוא לא משקיע, זה אומר רק שהוא בוחר לא להשקיע בלימודים, אבל הוא היה יכול. כולכם מכירים את ה... יש לו פוטנציאל. אני רוצה לקראת הסיום לגעת בכמה דברים מאוד חשובים בהתייחסות שלכם לילדים. קודם כל, עם השנים למדתי שחשוב להתייחס לא רק לכישלון, אלא גם להצלחה. ואם הילד שלכם עבר גיבוש, יתקבל לצנחנים, או יתקבל לקורס טייס, או לא משנה לאיזה יחידה, אז לפעמים יש הורים שאומרים, הילד שלי הכי טוב. הילד שלכם הוא מקסים ונהדר, אבל הוא לא בהכרח הכי טוב, הוא השיג הישג מכובד ביותר, וחשוב לומר לו כל הכבוד על ההישג. בדרך כלל יש שאלות פולניות כאלה, של כמה עוד עברו, אל תתייחסו, אל תשאלו על אחרים, תתמקדו רק בילד שלכם. יש כאלה שגם עם אמירה צינית, מה יהיה עם כל הבגדים המלוכלכים שאתה מביא עם האימונים? לכבד את הילד, זה היה לו מאוד מאוד חשוב. לכו איתו. איך היית ביחס לאחרים?
או יש כאלה שבכלל אומרים, אוקיי, השגת את ההישג הזה, עכשיו תחזור ללמוד. למה הדבר דומה? זה היה חלום של הילד. ואז אתם באים ונותנים לו אגרוף בפנים. במקום לכבד אותו, להעריך אותו, לחבק אותו ולתמוך בו, גם אם זה לא היה החלום שלכם. אבל הילד זה מאוד מאוד חשוב, וחשוב מאוד לבוא לקראתו עכשיו. יש כאלה שאומרים, עכשיו תתחיל להירגע. כלומר, כל המשפטים של בוא תלמד ותוציא ציונים. יש כאלה שעושים את זה. אבל אם לא, אם הילד שלכם שונה, קבלו אותו כמו שהוא. לזרוק מילה, כן, אבל לא להלחיץ, לא להיכנס בו ולהתנות את זה. תזכרו גם שאם הוא יתקבל לאיזושהי יחידה מובחרת, עכשיו מחכה לו מסלול הכשרה של שנה וחצי עד שלוש בקורס טייס, ולכן חשוב להתכונן גם לקראת המסלול הזה. הוא יכול לשלב את זה בלי שום בעיות יחד עם הלימודים. אני רוצה להתייחס גם למצב של הכישלון. מה קורה אם הילד שלכם נכשל וחוזר הביתה, מה שנקרא מבואס ועל הפנים? אז קודם כל, אתמול שאלה אותי אמא בעניין הזה, מה אני עושה? אז אמרתי לה, קודם כל חיבוק. חיבוק ולהיות איתו. בימים הראשונים חיבוק, תמיכה רגשית. לא לתת כרטיס אשראי, לא לתת את האוטו, להיות איתו, לתמוך בו. ואני פונה גם לאבות. הדבר האמיתי זה הזמן עם הילד, להיות איתו, שהילד ידע שאתם נמצאים בשבילו. ואם הילד כשל, אז אחרי כמה ימים, אוקיי, להציב מטרה חדשה. אבל קודם כל, להיזהר ממשפטים, טוב, עכשיו תחזור למציאות, או טוב, עכשיו תחזור ללימודים. כי גם בהצלחה זה כואב, בכישלון זה כואב לא פחות. יש כאלה שיגידו, ממילא זה לא משהו, וזו טעות, כי היחידות האלה הן כן משהו. אפשר לומר שיש יחידות אחרות טובות שיכול להיות שיתאימו לו. יש כאלה שנוקטים בגישה הפולנית, בטח קיפחו אותך. אז אני מבקש לרדת מהסיפור הזה. זה לא משהו שבונה את הילד להרגיש שקיפחו אותו, זה גם איזה מסר יש בזה לחיים, שאם אתה נכשל, אתה לא תלמד מה אתה עשית לא בסדר, אלא תאשים אחרים. ברור לכם שאם אתם רוצים שהילד יצליח, חשוב שהוא ייקח אחריות. ולאחר כמה ימים, עוד פעם, אני אומר לא על ההתחלה, בהתחלה רק חום וחיבוקים, אבל להיות שם בשבילו, ואחרי כמה ימים, להתחיל לנתח בצורה רציונלית את הדברים. גם בזמן כאב, דרך אגב, זה תקף לא רק לכישלון בגיבושים, אלא לכל תחום, כל הדברים שאני אומר. בעוד שנה תצחק על זה. אולי זה נכון, אבל כרגע זה כואב. ועוד פעם, לא פינוק חומרי, פינוק רגשי, להיות שם, להחזיק לו את היד, לחבק. אם האבא לא הצליח בזמנו, זה לא מעודד את הילד אם לשמוע מאבא שלו, גם אני לא עברתי. זה לא בדיוק מעודד. ופה בהקשר הזה, בפרט לאבות אני אומר, אנחנו מאוד אוהבים לשתף ולספר מעצמנו. פה אנחנו צריכים להיות פסיכולוגים, לשבת, להקשיב, לשאול, לתת לילד להוציא את הדברים, ולא לחכות לגיבושים, משום שמי שלא רגיל ביום יום לשתף ולדבר, לא יכול לצפות שפתאום שהילד נכשל, הילד יפתח את ליבו. זה תהליך שצריך להיות לאור זמן. אני רוצה לקראת הסיום של התוכנית, לומר כמה דברים. קודם כל, הגיבושים זה הזדמנות אדירה לילדים, זה חלום שלהם. לכו מהילדים, תתמכו בהם, כי הם יזכרו את זה וזה הולך איתם לאור זמן. להם זה מאוד מאוד חשוב. מעבר לזה, אם הוא נכשל, לחבק אותו, לתמוך אותו. אם הוא הצליח, לפרגן לו ובגדול. לא להחזיר אותו עכשיו ללימודים. להיות איתו שם בפרגון האדיר. מעבר לזה, לסיום, אני רוצה קודם כל להודות לכם שצפיתם בתוכנית. אם מצאתם וקיבלתם ערך, אני אשמח אם תעבירו אותה גם לחברים שלכם. יש בתוכנית אפשרות לעשות שייר, אם זה דרך הפייסבוק או לשלוח באימייל. ובנוסף לזה אני רוצה גם לתת לכם מתנה. ומי שמכם יפנה תוך 24 שעות לאימייל שלי, דרך הלינק של האתר שנמצא מעליי פה, ובלינק שנקרא צור קשר, יוכל לקבל ספרון מיוחד עם עצות מאוד מאוד חשובות לכם ההורים. אז כנסו לאתר, כנסו ללינק צור קשר, בכדי שתוכלו לקבל מיני עוד דברים. אני מאחל לכם שיהיה לכם רק טוב ובשורות טובות לכם ולילדיכם וכל טוב.